לא תוכל לתת עליך איש נוכרי. האם מותר למנות גויים מעל ישראל במקומות עבודה, צבא, משטרה וכו'? תשובה, בצבא ובמשטרה ובמדינה לא. בעבודה זה עניין אישי, עושים מה שרוצים. אבל אומר הרמב"ם בהלכות מלכים שהגויים בארץ הם צריכים להיות נמוכים ומושפלים, לא במובן שתתחיל להעליב אותם, צריך לכבד כל אחד, אבל במובן שזו לא הארץ שלהם, זו הארץ שלנו, והם פה מיעוטים, הם פה אורחים, הם לא, זה לא ארץ שלהם, הם רוצים ארץ שלהם, יש להם 25 ארצות, אשר שטחם פי 500 ממדינת ישראל. אבל פה אין דבר כזה. בממשלה אי אפשר שיהיה חבר כנסת גוי. אם לגויים יש משהו לומר, בבקשה, יבואו לכנסת, ידברו, נקשיב לדבריהם, כי באופן אישי צריך לכבד אותם. רק פה זה באופן לאומי. הם לא יכולים גם להיות בצבא. אנחנו לא סומכים עליהם. אפשר לסמוך רק על יהודים. למשל הדרוזים הם אנשים נאמנים. למי? למדינה שבה הם גרים. הדרוזים בסוריה נאמנים לסוריה. הדרוזים בארץ נאמנים לארץ. הדרוזים בגולן היו הרבה זמן במבוכה גדולה. כי אם יהיו נאמנים לנו, והגולן יותן לערבים, הם יהיו בבוץ. ולהפך, אם יהיו נאמנים לסורים, ובסוף זה יישאר אצלנו, הם יהיו בבוץ. ולכן הם היו באמצע, יושבים על הגדר. אמרו לי שעכשיו כבר יותר קרוב. למה הם נאמנים? כי יש חוק. אצל הדרוזים, כל דרוזי חייב לעזור כל מה שיכול לכל הדרוזים. בשביל לעזור, הוא צריך להיות אזרח נאמן. הולך בצבא. אז התייחסו יפה. אנחנו לא סומכים עליהם בכלל. לא סומכים זה לא אומר שכל אחד הוא בוגד. אלא, ברוך השם, אלא אנחנו לא יכולים להיות בטוחים. לכן אין דבר כזה שגוי ישלוט על יהודים בארץ הזאת. זו הארץ שלנו, נקודה שיהיה ברור. וזה לא עוזר לומר, אנחנו מוותרים. בצבא כן, בעבודה כן. בעבודה, כל אחד עובד איפה שהוא רוצה. כל עבודה וחצי שלי, יש לי נגריה. אתה תהיה סגן מנהל, אדון ערבי, ואתם תהיו עובדים. לא מוצא חן, אל תבואו. אבל דבר, כלל ישראלי לאומי, אין בזה הסכמים. לכן מה שיש, חברי כנסת ערבים, טעות. שרים ערבים, טעות. ערבים בכנסת שמסנדלים אותנו, טעות. וגם בצבא, טעות. טוב, יותר טוב מדינה עם טעויות מאשר לגור בחוץ לארץ תחת שלטון
רוצחים למיניהם. ככה, גאולה קימה קימה. האם מותר לשוטר יהודי, להסגיר יהודי, עבריין, למערכת המשפט בארץ, אשר דנה על פי הכרעות גויים? וכן גויים משמשים כשופטים. אגב, זה אותו נושא. לא יכול להיות גוי שופט. גוי יכול להיות שופט של גויים. בסדר גמור. אין בעיה. אבל לא שלנו. הכרעות של גויים הכוונה מערכת משפטית של גויים. אנחנו צריכים לשפוט על פי דין תורה. רש"י, ראשון, פרשת משפטים. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם ולא לפני גויים, שנאמר, ואויבינו פלילים. יש בעיות, פלילים, לפני גויים. לא. והרמב"ם בסוף הלכות שופטים, שמי שדן על פי הכרעות של גויים, יהודי על פי הכרעות של גויים, הוא מרים ידו בתורת משה. כאילו החוק שנהוג היום בארץ, טורקי, אנגלי וזה, הוא יותר טוב ממשה רבינו. לכן, אסור למסור יהודי להכרעות של גויים, שגויים יושבים במשפט, וגם אם יהודים יושבים במשפט. אסור. אלא מה? בינתיים, אין לנו ברירה. אם כל פושע לא יבוא על משפטו ועל עונשו, מחר המדינה תהיה מלאה פושעים. מחר יגנבו את הכל. יגנבו את כולם, ירגו את כולם, ינסו את כולם ולא יודע מה. לכן אין לך ברירה. כי כמו שפעם שאל יהודי חרדי את רבו, הסופר חרדי, האם מותר לי להתלונן במשטרה או בבית משפט כלפי יהודי שגנב ממני? הוא אמר, בבדיחה אמר, לא, תלך לבית דין של העדה החרדית. כאילו בית דין של העדה החרדית יש לו שוטרים, כאילו יש לו מערכת עקיפה. אז בינתיים, שיהיה ככה, יותר טוב מכלום. הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה, איש את רעהו חיים בלעו. אתה גר ברוסיה, תתפלל לטובת השלטון הרוסי. אבל הם רשעים, זה נכון. אבל בלי השלטון הרוסי, וההמון ישתולל, יהיה פי 10 יותר גרוע. לכן, איך קוראים לזה? הרע במיעוטו, וטוב ברובו. בכלל, אתה יכול לשאול שאלה, אם יש גויים בצה"ל, אתה אפילו יכול להתקע שהמפקד שלך יהיה גוי, אז מותר לי להתגייס לצה"ל. אולי נסגור את צה"ל. אם נסגור את צה"ל זה יפתור כל הבעיות. כי הערבים יהרגו את כולנו תוך רבע שעה, ונהיה תחת האדמה, ותחת האדמה באמת לא תשים עליך איש נוכרי, כולם ישכבו בשקט. כלומר, צה"ל זה לא טיול בני עקיבא, מי שרוצה הולך, מי שלא רוצה לא הולך. צה"ל זה פיקוח נפש, לא להתבלבל. יש מסביב קרוב ל400 מיליון ערבים שמוכנים להרוג את כולנו תוך רבע שעה. אמרתי רבע שעה, פעם קצין צחק עליי, אמר לי 5 דקות. בסדר, שיהיה 5 דקות. ושגויים ניסו להרוג אותנו, זה לא, איך אומרים, תסביר רדיפה. גזירות תתנו, גזירות תח ותח, בית ליאורה, והשואה, ובארץ, מלחמת השחרור, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים. רצו להשמיד את כולם. לכן זה פיקוח נפש שיהיה צבא.
גם אם הוא לא 100%. אז הוא 90%. לא. 97%. זה יותר טוב מלא סבא בכלל. אותו דבר משטרה. בתי משפט. בתי משפט זה לא 100%. אבל זה יותר טוב מכלום. שיהיה פה הפקרות. אז זה 50%, 60%. לא יודע כמה איך מודדים, אבל זה יותר טוב מ-0%. קוראים לזה סבלנות. סבלנות זה לא ויתור. סבלנות זה לא בסדר, אבל אני יודע שזה לוקח זמן. ויתור, לא, זה בסדר ככה. לא, אין ויתור, יש סבלנות. מדוע ישנה מחלוקת בין רש"י לרבנו תם באופן סידור פרשיות התפילין? הלא תפילין זו הלכה למשה מסיני. כלומר, ריבונו של עולם אמר למשה בסיני איך מסדרים את התפילין. אז איך פתאום רש"י ורבנו תם? זה לא מחלוקת ברש"י ורבנו תם, זה מחלוקת ישנה. קוראים לזה מחלוקת רש"י ורבנו תם, כי הם מפורסמים, אבל זה לא הם המציאו את המחלוקת. אבל אם זה הלכה למשה מסיני, איך יכול להיות מחלוקת? מחלוקת, מה הייתה הלכה למשה מסיני? אבל איך יכול להיות מחלוקת למשה מסיני? הכל יכול להיות. אבל איך היו התפילין בהתחלה? לא יודע, זה סגור. קורה שמתבלבלים. יודעים שופר, מחלוקת. מה צריך לתקוע? שברים? תרועה? או שברים תרועה? שברים טו טו טו. תרועה טו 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 טו. שברים תרועה טו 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 טו. מחלוקת. אם ככה או ככה או ככה. אמרת הגמרא, טוב, נעשה שלושתם. איך יכול להיות מחלוקת? אם מי שלא רוצה להישאר, בבקשה, לצאת כולם ביחד ולא כל 2 דקות לצאת. אז מי שלא חייבים להיות פה בשיעור, אבל אי אפשר לעשות כל הזמן, נכנס יוצא. אז מי שצריך לצאת, בבקשה, לצאת עכשיו. אף אחד לא רוצה לצאת. אלא אם כן אשתו קוראת לו, זה משהו. אם כן, איך זה קרה? תשובה. אומר הרמב"ם, מרוב גלויות וצרות. שכחת. מה, בגלל רוב גלויות וצרות? שכחנו? כן, כן. נראה אותך במחנה השמדה. אולי תזכור אפילו את השם של אשתך. מרוב צרות. מרוב צרות שכחנו. אבל הלכה כרש"י, מי שרוצה להחמיר, גם רבנו תם, וכולם מחמירים, יעשה כמו כולם. הלכה כרש"י, ברוך השם. המזבח היה 3 אמות, 1.5 מטר, או 10 אמות, 5 מטר. הבדל גדול. מחלוקת. ותסתכלו. כן, אבל יהיה חורבן, אתה כבר לא זוכרים. האם יש יותר ללמוד פסיכולוגיה? למי מותר ללמוד פסיכולוגיה? זה מרפא חולים. רופא גוף בשביל חולי גוף, רופא פסיכולוג בשביל חולי רוח. יש משוגעים, לצערנו, למחצה לשיש ולרביע, אבל הם יהודים, הם בני אדם, צריך לעזור להם. אנחנו אשרינו שיש פסיכולוגים שעוזרים להם, אבל זה לא חולים, זה לא לבריאים. גם רופא גוף זה לא לבריאים. יש תרופות באמת המרקחת, אל תיקח, זה מזיק. אם זה מזיק אז למה נותנים לחולה? כי בלי זה זה עוד יותר מזיק. תמיד כתוב על הנייר תופעות לוואי, נכון. אדוני הרופא, התרופה הזאת מסוכנת? כן. מה יכולה לגרום לי? מוות.
מה הסיכון? 20%. אז מה אתה מחליט? רגע, ואם לא ייקח את התרופה, אני אמות? כן. כמה? 80%. תביא תרופה. תרופה היא מסוכנת. גם תרופות שנמכרות בלי מרשם רופא, מסוכן. אבל חולה. אבל זה קל וחומר. ומה חבר שלי ששבר את הרגל, ובזכות הגבס הוא הולך טוב. אני שלא שברתי את הרגל, אם אני אשים גבס, שום דבר, אתה לא צריך גבס. אותו דבר. פסיכולוגיה זה לא בריא. זה בשביל חולים. וזה עוזר לחולים. צריך לחבק ולנשק את הפסיכולוגים, כי הם מצילים את החולים. אבל אנחנו לא חולים. אנחנו בריאים. אז איך... אבל לא, יש לי התמכרות ליצר הרע, להסתכל סרטים לא נקיים. אין לך שום התמכרות ושום דבר. אתה סתם עם יצר הרע, תתפוס את עצמך בידיים. אתה לא חולה נפש. אתה סתם נכנע ליצר הרע, שזה קורה להרבה אנשים. לא כולם, רק 99.9%. זה לא התמכרות. אתה לא יודע מה זה התמכרות. בוודאי שאתה אוהב. אני אוהב לאכול סוכריות. אני הולך לפסיכולוג, לא צריך פסיכולוג. צריך להתגבר על יצר הרע. נקודה. אתה לא חולה נפש, אתה נורמלי, לחלוטין. איך יודעים מי? בודקים. מי חולה נפש, מי לא. אמנם הרמב"ם קורא למי שיש לו מידות רעות, בהלכות בספר שמע פרקים פרק ב', חולה נפש. אבל לא במובן המודרני. חולה נפש, הכוונה, נפשו, רוחו, אישיותו, לא מוסרית. טוב, אז זה צריך ללמוד 8 פרקים, או מסילת ישרים, או דברים כאלה. מה הרעל בפסיכולוגיה? פסיכולוגיה מורכבת משתי חלקים. ניסויים ותצפיות, עובדות, ואמונות. השקפות עולם. טוב, ניסויים, תצפיות, סטטיסטיקה, מבחן, זה מדעי. לא 100% נכון. כמו שכל מדע הוא לא 100% נכון. אבל עשינו 14 ניסיונות, אולי ניסיון אחר, זה אחרת. עשינו 1,400 ניסיונות. איך אתה יודע שלא יהיה ניסיון אחר? נוסף לכך, איך אתה מפרש את הניסוי? אפשר לפרש כך, אפשר ככה. מדע זה לא ודאי. אלא משתדלים שיותר ודאי, יותר ודאי, יותר ודאי. אבל זה לא ודאי. גם פסיכולוגיה זה עוד פחות ודאי. אז יותר טוב פחות ודאי מאפס. אבל יש בפסיכולוגיה גם השקפות עולם. והשקפות העולם האלה זה קטסטרופה עולמית. אבי הפסיכולוגיה המודרנית וכולו פרויד, הוא אומר, יש לאדם תת מודע, כן, שכוח. אז יש הרצון האמיתי הפנימי שלו בתת המודע, ורצון שטחי וחיצוני. כן, טוב. מה יש ברצון הפנימי? יצר ההנאה. זה האדם. האדם הוא חתיכת אהבת הנאות. במיוחד הנאה של הריות. זה האדם. ומה עם הדברים, צריך לעשות חסד, להיות צנוע? זה השפעה של החינוך של החברה, זה שטויות במיץ, צריך להשתחרר מזה. עד כאן דבריו. זה לא נכון. בדיוק הפוך. האדם הוא בצלם אלוקים, והוא קדוש והוא טהור בפנים, והיצר הרע מבלבל לו במוח עם עבירות. אחר כך אדלר. לא יצר עריות, אלא יצר של חשיבות. אני רוצה להיות חשוב כמו כולם. המחמירים יותר חשוב מכולם. זה מה שמעניין אותי, להיות חשוב. מכירים את זה? זה נקרא הכבוד.
רדיפת הכבוד. הוא לא אומר רדיפת הכבוד, אומר הצורך לחשיבות. ודברים אחרים, זה בלבול מוח. חשיבות. אז כדי, כמובן לפי פרויד, כדי לרפא בן אדם, תן לו עריות, גם מה שהוא רוצה. לא, לא, יש גבולות. כי אם הוא ינאף עם אשת חברו, חברו יהרוג אותו. לא, לא, לא. צריך להיות מציאותי. עיקרון ההנאה, עיקרון המציאות. אבל אם חברו לא יהרוג אותו, תנאף, מה הבעיה? למה לא יהרוג אותו? אני יהרוג אותו. הוא מפחד ממני. תנאף. כי זה אדם. אם אתה לא נותן פורקן ליצחק עריות, אז אתה בדיכאון, אתה בנרוזה, אתה בפסיכוזה, וכן הלאה. אדלר, חשיבות. אני חשוב. אני צריך כל היום, מהבוקר עד הערב, לשכנע אותי, אני חשוב. תעריך את עצמך. תחבק את עצמך. תנשק את עצמך. קבל את עצמך כמו שאתה. כי אם אני מקבל את עצמי כמו שאני, אני מרגיש שאני לא שווה. קבל את עצמך כמו שאתה. מה זה קבל את עצמך כמו שאתה? ודאי לא קבל. אם קבל את עצמך כמו שאתה, אפשר לזרוק לפח, ספר אורות התשובה, ספר שערי תשובה, כל ספרי מוסר. כל ספרי מוסר אומרים לך, אל תקבל את עצמך כמו שאתה, אלא תעבוד לתקן את עצמך. ואתה יכול, כי יש לך נשמה אלוקית. יש לך כוח לעשות את זה. מה זה? תגשים את עצמך. כן, שמענו. לא נכון. תעריך את עצמך. אני לא מעריך את עצמי, כי אני חוטא. אבל אם אדם לא מעריך את עצמו, זה גורם לו תסביך נחיתות. שלא תסביך נחיתות, זה לא תסביך נחיתות. הוא באמת נחות אם הוא חוטא. אז מה יהיה איתו? שיעשה תשובה וכבר לא יהיה נחות. תסביך הנחיתות. אתה לא נחות. לא, אבל אני יהודי טוב, אבל הוא יהודי יותר טוב ממני. תהיה יהודי יותר טוב כמוהו. מי מפריע לך? רמב"ם, הלכות תשובה. כל אדם יכול להיות צדיק כמו משה רבינו. הוא לא אמר נביא כמו משה רבינו. הוא לא אמר חכם כמו משה רבינו. הוא לא אמר מנהיג כמו משה רבינו. נביא כמו משה, צדיק כמו משה רבינו. מי מפריע לך? כן, אבל אני לא מוכשר במתמטיקה והוא מוכשר. אתה חושב שיש גן עדן למתמטיקאים? שכתוב x כפול x, x2, כנס. אין גן עדן למתמטיקאים. ודאי זה חשוב מתמטיקה, כל המדעים חשובים, אבל המדעים לא נותנים לך גן עדן. כל המדעים זה בגלל שצריך להתפרנס, צריך לחיות, צריך לבנות, צריך פרנסה, צריך לפרנס את האומה, לבנות את האומה. כל המדעים זה אמצעי, זה לא מטרה. אמצעי חשוב, ודאי. כל המקצוע צריך ללמוד מקצוע, לא להיות בטלן ולקבץ נדבות. אבל המטרה זה להיות ישר וטוב. לכן, לומר, תסביך הנחיתות, לא. אתה חוטא, יש לך תסביך נחיתות, מעולה שיש לך תסביך נחיתות. כי אם לא יהיה לך תסביך נחיתות, אתה לא תעשה תשובה. עכשיו עושה לך חסד, שאם אתה חוטא, אתה מרגיש זיפט. אשריך שאתה מרגיש זיפט. מעולה, זה פעמון הזקה. אל תהרוס פעמון הזקה. נוסעים בצוללת, פעמון הזקה, דרינג, מפריע לי, שעון דרינג, זורקים עליו נעליים מהמיטה, ובסוף הוא שותק. כן, אבל פעמון הזקה אומר שיש תקלה בחדר החשמל, ועוד מעט הצוללת תטבע. אל תשתיק פעמון הזקה. אז אדם הוא מנופח, אני שווה, אני טוב, אני זה. הוא אבוד הבן אדם הזה. הוא אבוד. זה יכול לקרות, אומר הרמב"ם, שם, 8 פרקים.
פרק ב'. אנשים חשבו שהם בסדר. אומר ריבונו של עולם לאישה הנביא, אל תטעה את עצמך. הם חושבים שהם בסדר. אתה תדבר אל הקירות. אני מודיע לך מראש, תדבר אל הקירות. אבל בכל זאת תדבר. כי יהיו אולי חלק שכן ישמעו. לא כולם. אם 10% שומעים, זה גם דבר עצום. אבל אחרים, הם תקועים. הם חושבים שהם בסדר. כי צריך להעריך את עצמו ולאהוב את עצמו ולקבל את עצמו. ולהכיל, שכחתי את המילה, להכיל את עצמו. הם אבודים, חורבן. לא צריך להכיל את עצמו. צריך להיות ענב. אברהם אבינו היה ענב. אנוכי עפר ואפר. אני שווה חתיכת אפר. משה רבינו עוד יותר ענב. אנחנו מה? אפס. אברהם אבינו ירגיש פירור. משה רבינו ירגיש אפס. ודוד המלך ירגיש מינוס. אנוכי תולעת. ולא איש. אני לא בן אדם. אבל אתה נראה בן אדם? אני תולעת. חרפת אדם ובזוים. אני חרפת המין האנושי והביזיון של עם ישראל. ככה דוד הרגיש. אז מה הוא עשה? עשה תשובה. קראתם פעם את היומנים האישיים של דוד המלך? לא? 150 פרקי תהילים. זה מופלא. צריך לקרוא את זה מיליונים פעמים. הוא ירגיש אפס. ירגיש חוטא. ועשה תשובה. אבל אם אדם מרגיש, לא אפס, מינוס, לא יעשה כלום. דוד לא עשה כלום, נכון? הוא לא עשה שום דבר, נכון? שרבין עשה שום דבר. אברהם עשה שום דבר. להפך. מי שנופח מעצמו, אני, הוא לא עושה כלום. הרי ממילא הוא מקבל את עצמו כמו שהוא מגשים את עצמו, הוא מכיל את עצמו, אוהב את עצמו, מנשק את עצמו. אז הוא לא עושה כלום. זה הסכנות של הפסיכולוגיה. סכנות נוראות. אבל אם יש אדם, הוא חולה נפש, יכול להיות שצריך לומר לו, לא, אתה בסדר, אתה חמוד, וזה, יכול להיות. אבל בשביל זה לא נכון. אבל צריך. זה לא בריא. אבל הוא חולה. למה אתה שואל שאלות? הוא חולה. סיכום, פסיכולוגיה נפלא. לא חולים. זה רופא. לא חולים. לבריאים, עזוב. פסיכולוגיה, תלמד מסילת ישרים, ואורחות צדיקים, וחובות הלבבות, וכוזרי, וכו'. אבל אתה לומד פסיכולוגיה, צריך להיזהר לא ליפול בפח. איך אני יכול לא ליפול בפח? איך אני יכול... אתה צריך להיות בקשר עם תלמיד חכם. ולומר, שמעתי זה, זה בסדר, זה לא בסדר, כן בסדר. האם אפשר לדעת על חלוקת שבטים בימינו? השאלה לא ברורה. האם אדם יכול לדעת מאיזה שבט הוא? לא. האם אפשר לדעת איפה אזורי השבטים? כן, יש מפות מדויקות. אבל יחזקאל הנביא אומר שלעתיד לבוא תהיה חלוקה אחרת, עיין פרקים אחרונים יחזקאל של ארץ ישראל. עכשיו, האם אדם יכול לדעת מאיזה שבט הוא? לא. רק הכהנים, כי זה נפקא מינה להלכה. גם הלווים, גם נפקא מינה. בעל ספר בני יששכר רבי אלימלך מדינוף התגלה לו בחלום שהוא משבט יששכר. היה כל כך שמח שהוא קרא לספרו בני יששכר. האתיופים משבט דן. טוב, זה יודעים, כי הם היו מבודדים מכל השבטים. שבט דן. גם שבט דן כתוב שהוא היה בצבע כהה מאוד, שבט דן. מתאים. פלא גדול. שכחנו את השבטים. ספר אורות, שכחת השבטים.
הקדוש ברוך הוא רצה שנשכח. כי אחרי זה פלא, כולם שכחו, איך זה יכול להיות? למה? כדי שיהיה אחדות באומה, ולא יריבו. גם ככה רבים מספיק. יש דתיים, יש חילוניים, יש חרדים, יש ציונים, יש אשכנזים, יש ספרדים, יש תימנים, יש אתיופים, יש שמאלנים, יש ימניים. רק זה חסר לנו. יש ראובן, יש שמעון, יש לוי, וזה. רק לחשוב על זה, אנחנו מתעלפים. אבל עתיד לבוא, תחזור אהבה ואחווה ושלום ורעות. המשיח, אומר הרמב"ם, בהלכות מלכים פרק י"ב, כל אחד יעבור לפניו. ראובן, שמעון, יששכר, זבולון. הנה פתק, וכו'. מה קיבלת? ראובן. גם אני ראובן. איך אנחנו טובים לעומת כל האידיוטים האלה. טוב. אם כן, זה נקרא שכחת השבטים. האם אני יכול להסביר מה פירוש המאמר? הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. הרי איך אפשר ללמוד תורה ללא קשר לקדוש ברוך הוא? יש בן אדם, הוא עושה עבירות, אבל הוא יודע שהוא עושה עבירות. אז מה הוא עושה? הוא עושה, נכנע ליצר הרע. אבל זה מפריע לו. הוא לא רוצה להישאר במצב כזה. אבל אני לא מצליח לצאת. אז יש לך עצה, תלמד תורה. תלמד תורה, זה ייתן לך כוח לחלץ מן המצר. הלוואי שמי שעזבו את השם, את התורה מצוות, הלוואי הוא ילמד תורה. אז הוא יצא מן המצר. אחרת הוא באמת בבוץ. בראתי יצר הרע, בראתי תורה. תבלין, אין הכוונה. הלוואי ויעזבו אותי. לא. הלוואי ואלה שאותי עזבו, תורתי שמרו. אז יצליחו לעשות תשובה, קושיה. יש אנשים לומדים תורה, והם רחוקים מהתורה, ולא מתקרבים למצוות. תשובה, כי הם לא רוצים, הם לא מעוניינים, אז אי אפשר בכוח. אבל פה בן אדם שמאוד רוצה, אבל הוא נשבר. אבל אמרת קודם משפחה חופשית. כן, ודאי יש משפחה חופשית. אבל האדם הזה, שורה תחתונה, הוא חוטא. אם תלמד תורה, תצליח לצאת מן המצר. ספר משנת שערים. תורה מביאה לידי זהירות. תורה מביאה לידי זהירות. תורה נקיות. תורה. יש גם בסוף הרבה ספרים, מסילת ישרים, מה שנקרא דרך עץ חיים. זה הקדמה של הרמח"ל לספרו כלך פתרי חוכמה. דרך עץ חיים. ושם הוא אומר שאם אדם לומד תורה, כמו שצריך, לא רק שהוא מתגבר על יצר הרע, היצר הרע נעלם. אין לו יצר הרע. למשל, אתם יושבים פה, יש לכם יצר הרע לרצוח? לא. לא שיש לו יצר הרע לרצוח, הוא מתגבר. אין לו יצר הרע לרצוח. יש לך יצר הרע להתחתן עם אמך? תגיד, אתה מטורף? לא. כל הכבוד שיש לך יצר הרע ואתה מתגבר. אני לא מתגבר, אין לי יצר הרע. למדתי תורה ואני מבין שזה טירוף. אומרים שהתפילה היא עבודה שבלב. חז"ל אומרים, ועבדו בכל לבכם, זה תפילה. אבל התפילה היא עניין רגשי ולא שכלי. הזך זה עבודה. זה אמור להיות רגש טבעי, לא. עבודה שבלב, עבודה שברגש, מילים נרדפות. לב זה רגש, רגש זה לב. רגש זה ביטוי מודרני. פעם אמרו לב. יש מילה בבית אלוקים, ברגש, זה משהו אחר. זה בהתרגשות, בחרדת קודש. למה רגשו גויים? למה הם מזועזעים? לא השתמשו במילה רגש במובן של היום. אלא אמרו לב.
עבודה שבלב זה עבודה שברגש. עבודה שברגש זה עבודה. לימוד תורה זה עבודה שבשכל. איך אני עובד את השם עם השכל? אני משתמש בשכל שלי כדי להבין את התורה במאמץ גדול, ועל ידי שאני לומד תורה, אני מתקן ומיישר ומסדר את השכל שלי. כי יש לי שכל עקום. אני לומד, מסדר את השכל. אני עובד את השם עם השכל שיש לי, ואני מיישר את השכל שיש לי על ידי לימוד התורה. אותו דבר רגש. עבודת השם שברגש, אני משתמש ברגש שלי לעבוד את השם. בבקשה ריבונו של עולם, השיבה שופטים כבראשונה. בבקשה ריבונו של עולם, תן ברכה לבני אדמה. בבקשה, אתה חונן לאדם דעת, חונני דעת, סלח לנו. זה רגש עצום. כן, ברגש שלי אני עובד את השם. וגם אני עובד על הרגש שלי על ידי השם. אדם יש לו רגש טוב ורגש לא טוב. יש לו כל מיני רגשות. על ידי התפילה, לאט לאט הרגש שלי מסתנן, אני מתרגש תן ברכה על פני אדמה, לא, מתרגש מאשתו של השכן, וכן הלאה. לאט לאט הרגש נעשה יותר טהור, יותר עליון. האם הכל מאת השם? אם הכל מאת השם, אני לא יכול להינזק במה שלא מגיע לי. למה לעשות ביטוח? אם השם מחליט הכל, למה להתאמץ? למה ללכת לעבוד? למה ללכת לרופא? אם הכל מהשם. הרמב"ם מביא שככה חושבים כת המדברים, המותקלמין. קוראים לזה הנימוק העצלני של הפילוסופיה הפטליסטית. כלומר, אם אללה קבע מה יקרה, אתה עובד, אתה לא עובד, אתה מרוויח אותו דבר, אז מסקנה, לא לעבוד. אתה הולך רופא, אתה לא הולך רופא, אתה חולה אותו דבר, מסקנה, לא ללכת לרופא. הרמב"ם אומר פירושו על משנה פסחים, יש לי רעיון בשבילך, אל תאכל. אם נגזר שתחיה, תחיה בלי לאכול. ואם נגזר שתמות, תמות רק אם תאכל. אז אל תאכל. איזה חיסכון אי אפשר לתאר. לא צריך ללכת למכולת ולשטוף כלים וכו', אבל זה לא ככה. השם גזר שתחיה אם תאכל. השם גזר גזרות. אם תאכל תחיה, אם לא תאכל לא תחיה. אפשר לדעת מה הוא גזר? לא. השם גזר שאם הרכב שלך מתקלקל, אם יש לך ביטוח, תקבל ביטוח. אם אין לך ביטוח, לא תקבל ביטוח. אבל אם יש לי ביטוח, אני אקבל ביטוח. ואם חברת הביטוח פשטה את הרגל, ואם הצד שכנגד יביא עורך דין ממולח ויסלף את הכל, ונתתי את ארצכם ואספת דגניך. אז למה לזרוע? אם תזרע, תאסוף דגן. אם לא תזרע, לא תאסוף דגן. אבל אם אזרע, תאסוף דגן ממילא. אתה לא יודע שיכולה להיות בצורת וכל מיני צרות. למען יברך השם אלוקיך בכל אשר תעשה. יכול יושב בטל, תלמוד לומר אשר תעשה. עושה מתברך, אינו עושה, אינו מתברך. רבי אוסף אלבו בספר העיקרים, חלק ד' פרק זין או ח', הוא שואל את השאלה, למה להתאמץ? תשובה,
יש 4 אפשרויות. השם גזר שתמצא אוצר. בין שתתאמץ, בין שלא תתאמץ, תמצא אוצר. אפשרות שנייה, השם אמר, אם תתאמץ, תמצא אוצר. אם לא תתאמץ, לא תמצא אוצר. אפשרות שלישית, גם אם תתאמץ, לא תמצא אוצר. ואנחנו לא יודעים בדיוק מה הכוונה. מהי אמונה? אמונה זה קשר לשם. זה דבקות בשם. זה אמון בשם. ולכן כמו שיש אמון. יש לי אמון בחבר שלי. אני קשור לו מאוד מאוד בחבר שלי. יש לי אמון. ויש לי אמון בשם. אני דבק בשם. אני אוהב את השם. זה דומה. אמונה, אהבה. הרב קוק בספר אורות מדבר בין איש לאשתו. האמון המשפחתי. הוא נותן אמון באשתו, אוהב את אשתו. זה אמונה. אמונה אפשר לומר, זה חיים. צדיק באמונתו יחיה. זה החיים שלי, ריבונו של עולם. זה העולם שלי. זה המטרה שלי. בשביל זה אני חי. איך מגיעים לאמונה? על ידי לימוד אמונה. אבל לימוד אמונה זה עוד לא אמונה. כי אני יכול ללמוד יבש. לכן כתוב, החוכמה תחיה את בעליה. החוכמה נותנת חיים, אם אני רוצה. אבל צדיק באמונתו יחיה. אצל האמונה היא החיים. אני חי. כמו שאדם, לא יודע מה, הוא חי את הכדורגל. זה החיים שלו, כדורגל. אז החוכמה היא עוד לא חיים. יכול להיות יבש. אבל החוכמה מביאה חיים. החוכמה תחיה את בעליה. אבל האמונה זה החיים. איך שלאחרונה אני יודע שאני מפתח את האמונה הנכונה. אולי הנוצרים צודקים. אולי המוסלמים צודקים. אולי הבודהיסטים. וכן הלאה. סך הכל הנוצרים הם 2 מיליארד והמוסלמים 1.3 מיליארד ואנחנו 13 מיליון. איך אתה יודע? 2 נתיבים. נתיב אחד, להוכיח. כל דבר צריך להוכיח. תוכיחו, נוצרים, ספר הכוזרי בהתחלה, תוכיחו שדת אמת. תוכיחו. תוכיחו את זה, מה? תוכיחו. יש להם הוכחות. האל דיבר עם מי דיבר? יש הוכחות שהוא דיבר? לא, אבל התורה יש הוכחות. התורה יש הוכחות. ואתה משנה מהתורה. תביא הוכחות שצריך לשנות את התורה. אני לא צריך להביא הוכחות. אדון המוסלמי, מה אתה? יש לך הוכחות? אין הוכחות. אפשר, הנה. הם מודים שניהם שהתורה אמת. הנה, אבל ישוע הנוצרי עשה איזה נס. איך אתה יודע שזה לא סיפורים? אבל מתן תורה היו 3 מיליון. אי אפשר לרמות 3 מיליון. מה, משה רבינו החביא רמקולים בשמיים? וכולם שמעו, אנוכי השם אלוקיך? מה אתה עושה צחוק ממני? מיליונים. 40 שנה אכלו מה? אכלו מסטיקים? 40 שנה? אבל אולי הסיפור שהיו 40 שנה במדבר הוא בלוף. הוא בלוף. אז האבא לקח ספר, נתן לבן שלו בלוף.
והבן האמין בזה. כן, אנחנו מאמינים בבלופים. כלומר, יום אחד החליטו להמציא חומש. עד אז לא היה חומש, פתאום חומש. כן, כן. בוקר טוב, ומה היה עד עכשיו? למה לא ידענו? איך זה צץ עכשיו? זה נקרא הוכחות. אז יש הרבה הוכחות, בהתחלה ספר הכוזרי, קצת הוכחות, מורה נבוכים, יותר הוכחות. אני גם לא צריך הוכחות. מה אתה אומר, נוצרי? אני אומר שפעם הייתה בחורה, התחתנה, מזל טוב. אבל בליל הכלולות היא לא הייתה טהורה. עצוב. עצוב. באו שני החברים של החתן, אמרו, אנחנו נהיה במקום החתן. אבל אני לא טהורה. את לא טהורה בשבילו, בשבילנו כן. ונכנסה להיריון. החתן אמר, מי המגעיל שעשה את זה? שעליו חרבו. אמר, זה האל. אני בהיריון מהאל. מה יכול לעשות? האל נואף, אבל החזיר את החרב. אחר כך היא ילדה ילד. שדרוג. הילד הזה הוא לא בן האל, הוא האל עצמו. אומר מלך הכוזר, בחיים שלי לא שמעתי כל כך הרבה שטויות למטר מרובע. זה שטויות, זה שקרים. הוא נאף והוא ממזר. בגמרא יש כל השמות. הבעל סטדה, הבועל פנדירה. יש לנו את השמות שלהם. איזה שטויות. האל, ואחר כך הבן הוא האל עצמו. מה שלומך האל? איך המרגש? הוא מת, האל. איי, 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 איזה עצוב. עכשיו, אבל הבחורה הזאת, אם יהיו כל הבלופים של כל ההיסטוריה בכף מאזניים אחת, והבלוף שלה בכף מאזניים שנייה, מכריע על כל הבלופים. זה בלופריסטית, בלופרית גדולה. אתם יודעים, אצל עמי אירופה יש יום הכזב, 1 באפריל, נכון? מספרים כל מיני שקרים, ברדיו האויב תקע וזה וזה. טוב. אתם יודעים מה זה 1 באפריל? תוסיפו 9 חודשים, לאן אתם מגיעים? 25 לדצמבר, יום שאותו האיש נולד. היא נכנסה להיריון ב1 באפריל, וזה הבלוף הכי גדול בהיסטוריה. יש אצל האירופאים דג 1 באפריל, דג קטן מקרטון, תולים על הגב. כי הדג זה היה סמל של הנצרות. זה משחק מילים. בלטינית עממית דג זה אישטוס, וזה יזוס קריסטוס אישטוס. לא, בוא, טוב, טוב. נעבור לידידנו מוחמד. מה שלומך מוחמד? איך אתה, יש לך הוכחות? המלאך גבריאל דיבר איתי. יש לך הקלטה, יש לך מה זה. לפי האסלאם מותר 4 נשים. מוחמד 12 נשים. היתר מיוחד מגבריאל. נחמד הגבריאל הזה. הוא גם יתחתן עם אישה נשואה. המלאך גבר זה. זה דת אמת זה. רוצח ונואב. מה הוא לא עשה? גם הנוצרים רוצחים. הם רצחו הרבה יותר מהמוסלמים. אבל גם המוסלמים רוצחים. לא מתביישים. זה דת אמת. לא רוצה לדבר לבודהיסטים. זה כבר קטסטרופה עולמית. אבל אני לא צריך הוכחות. משל למה הדבר דומה? שלום הבא. אני מצאתי לי בחור. בחור? בחור טוב? איך את יודעת שהוא בחור טוב? צריך לבדוק. אי אפשר ככה. מי זה הבחור הזה? שתי איתו. אני יוצאת איתו. נבדוק.
אני אבדוק איפה הוא לומד, מכון מאיר. מכון מאיר, אני אשאל את הרם שלו. רם, הוא בחור טוב? כן, הוא בחור טוב. מזל טוב. שיחה ב'. מה זה הבחור הזה על ידך? זה בעלי. הוא בחור טוב? אני לא יודע, אני בחור טוב. איפה הוא לומד? מכון מאיר. אשאל את הרם שלו. אבל אני נשואה איתו 30 שנה. אני יודעת שהוא בחור טוב, אני לא צריך הוכחות. כדי להתחתן עם בחור שאני לא מכירה, אני צריכה הוכחות. אני נשואה 30 שנה, אני צריך הוכחות. ואנחנו נשואים עם האמונה שלנו 3,300 שנה. אנחנו צריכים הוכחות. זה בדיחה, הדבר הזה. אתה חוזר הביתה, אומר לי אשתך, אשתי, את נואפת? תגיד, אתה לגמרי מטורף? לא, אני לא מקבל שום דבר בלי הוכחות. אתה מטורף. אתה אומר שטויות. נו באמת. הוא לא מכיר אותה, הוא לא מעיד, אנחנו לא צריכים הוכחות. עוד משל. ילדות מתווכחות בבית הספר. יש מלך או אין מלך? ודאי יש מלך, הנה, על הבולים. בתל אביב בולים, בירושלים בולים. על הבולים יש תמונה של המלך. זה לא אומר כלום. יש שם שרים מרמים שיש מלך, שמו תמונה. לא, אבל יש תמונה של המלך על המטבעות. ככה מתווכחות אם יש מלך או שמרמים אותם. בשביל לחזק את השלטון. יש ילדה, היא לא משתתפת בדיון. למה את לא משתתף בדיון החשוב הזה? אני יודעת שיש מלך. איך את יודעת? זה אבא שלי. אפשר לבקר אצלך הבית? בבקשה, תבקרו. ולכן, אנחנו לא צריכים הוכחות. אנחנו חיים יותר מ3,000 שנה. ולא צריך הוכחות. זה מעליב הוכחות. אבל אחד הוא חולה, הוא חולה שכל. בסדר, נביא לו הוכחות. הוכחות בספר הכוזרי, ובהתחלת ספר הכוזרי, והתחלת ספר העיקרים, והרבה במורה נבוכים. מי שאוהב הוכחות יש, שהדת שלנו היא אמת. הבאתי לכם קצת, אמרנו לא צריכים הוכחות. אנחנו, זה החיים שלנו כבר אלפי שנים. טוב, ברוכים תהיו.